יש חלום, בואו וננסה להגשים אותו ביחד. היי דנה. אהלן. מה שלומך? חג שמח. חג שמח. אני דנה בג'ומה. אני דנה מדנה וגיא. היי גיא. אהלן. מה זה ג'ומה? ג'ומה זה joy of making art. זה מקום, זה חלל, לעשות בו סדנאות, לעשות בו כל מיני דברים שקשורים לאומנות. למה פתחתם את ג'ומה דווקא עכשיו? המעבר לאילת קרה בגלל ביזנס. עברנו לפה כדי, יש לנו, החברה שלנו עוסקת בכנסים ותערוכות, וזה היה נראה כרעיון נכון, ובאמת זה הוכיח את עצמו, וכלכלית זה מאוד משתלם, אבל אז גילינו את האנשים פה בעיר, וזה משהו שלא חשבנו שיקרה. זה משהו שהיה נורא מיוחד, וזה נורא כיף. אנחנו מחוברים עם קבוצת אמנים בעמותה שנקראת סוף, ובעמותה הזאת עלה צורך של כמה מהחברים למקום לעשות בו סדנאות. בית המלאכה שלנו עקב הקורונה היה מושבת באופן חלקי, והחלטנו לקחת את היוזמה עלינו ולהפוך אותו למקום לקהילה. כן, ואנחנו באמת קוראים לאומני אילת, לאנשים שיש להם איזשהו תחביב, שיבואו אלינו ונראה אם אפשר להרים סדנה. אתם רוצים לספר לנו קצת איך זה לעבוד ביחד? כן. דנה ואני נשואים 25 שנה. כן. ומאז שעברנו לאילת, הקמנו את בית המלאכה שלנו, מצאנו, דנה הבינה שיש לי צורך מאוד גדול בעזרה, בעוד יד. והחליטה להתגייס לטובת העניין, וזה הפך להיות משהו מהמם. העבודה המשותפת הזאת היא מעשירה ומפרה ומעמיקה את הקשר. זה מצריך הרבה מאוד סבלנות וויתורים ולמידה משותפת של אחד של השני, וזה נורא מאתגר, וזה נורא כיף. זה ממש ביחד וזה מדליק, וזה מאתגר, וכל כך הרבה דברים יוצאים טוב יותר כשעובדים ביחד, כשזוג עובד ביחד, שאני מאוד אוהבת את זה. מה הלאה? אני מאוד מקווה למרכז האומנויות, אני מאוד מקווה לעבודה מול הקהילה ביצירה, אני מאוד מקווה לעבודה מול העירייה בחזות העיר וטיפול באסתטיקה הכללית בעיר. ועוד כל מיני דברים שאפילו קשה לדמיין, כי כל הזמן קורים פה דברים חדשים. אנחנו מכירים עוד אנשים, מגיעים אנשים חדשים, מדליקים. פשוט אני מרגישה שיש כאן איזה מקום שעוד מלא דברים יכולים להיות בו, ואני מאמינה שיקרו. שיהיה לכולם חג שמח. חג שמח. בואו לג'ומה, תראו, יהיה נחמד.